הפרשה שלנו, פרשת ואירע, כמו שאמרנו בפרשיות הקודמות, שיש כאן במעשה אבות סימן לבנים כל פרט ופרט, יש לזה השלכה לדורות, מוסר השכל, אפילו שזה במעשה האבות הקדושים, אבל יש כאן ממש פרט ופרט מהפרשה. תמיד מתמקדים על תחילת הפרשה, כל פעם דורשים על ההתחלה, אולי נתרכז קצת, אולי נקודה נוספת, שיש כאן בכל הפרשייה הזאת, מעשה לורד, לא, מעשה בניו, עקדת יצחק, תפילת אברהם על סדום, כל פרט ופרט יש לדבר עליו וללמוד מוסר השכל, שהרי פרשייה זו, פרשות אלה לדורות נאמרו. אני רוצה להתמקד על נקודה אחת שהיא מאוד חשובה. סתם ככה, באמת, שנלמד מה זה הפרשיות האלה, מה טמון בהן, מה מסתתר בהן, שאנחנו קוראים את מעשה לוט ובנותיו שהיו במערה, אז כתוב שמה שהצעירה, הבכירה אמרה לצעירה, אין איש כל הארץ, מה יהיה עם העולם, כן? זאת אומרת, בחירה אל הצעירה, אבינו זקן, ואיש אין בארץ, מה יהיה? נשקה את אבינו יין ונחיה מאבינו זרע. וכן היה, בלילה השנייה גם כן, הבחירה אמרה אל הצעירה. מה הפרשייה? מי שקורא את זה נראה לו כאילו לא מעשה הגון. אז בואו נראה מה שהיה מעשה שראיתי כתוב בשו"ת אגרות משה בחלק האחרון. שרבי משה פיינשטיין עליו השלום, בשו"ת הזה בחלק האחרון שיצא אחרי פטירתו, אז בהקדמה שם כתוב את תולדות חייו ושם מספרים סיפור מבהיל. כתוב שם, בחלק האחרון של אגרות משה, שו"ת אגרות משה, כתוב שם, שמשה פיינשטיין עליו השלום שהיה רב באיזה עיר ברוסיה, מתחיל לפני שהגיע לארצות הברית יום אחד קראו לו, אמרו לו, יש פה איזה יהודי אחד שממש חולה אנוש וממש גוסס והוא רוצה שהרב יבוא. טוב, הוא בתור רב העיר, אז אה, ודאי מצווה לקיים דברי האמת, ודאי שהלך לראות מה הוא רוצה, למה הוא קורא לו. כך כתוב שם את המעשה הזה, מעשה מבהיל. הוא ראה שהבן אדם, מחלה מאוד קשה, כל האיברים שלו, הכל השחייה, מצא משהו מבהיל מאוד. הוא אומר, אני רוצה לספר לרב, הוא יודע שהוא עומד להיפטר מן העולם, והוא רוצה לספר לרב משהו שכדאי לפרסם את זה בעולם. הוא מספר לו שהוא דרש דרשה ודיבר על בנותיו שלות שעשו את המעשה עם אביהם, דיבר בזלזול, דיבר בלגלוג, דיבר בצורה לא מכובדת. הוא מספר שהם באו אליו בחלום, הוא ראה שתי נשים... רעולות פנים, הכוונה, כן? ואומרות לו, אתה ביזית אותנו, אתה דיברת עלינו, אז תתכונן שאתה עומד להיפטר מן העולם ומיתה משונה, ולמה? אמרו לו בנותיו של לוט, אנחנו התכוונו לשם שמיים, לא היה לנו שום מטרה אחרת, כי חשבנו שהעולם עומד להיחרב כמו אחר המבול, אז במבול היה נוח ובניו, אז עוד איכשהו העולם נתחיל מחדש. מנוח ובניו, אבל פה חשבנו שאין כלום, רק אנחנו ואבינו. ורצינו לעשות כביכול את רצון השם יתברך שהעולם לא יחרב. כוונתנו הייתה לשם שמיים, ואתה לועג לא עלינו ומספר עלינו ככה. לכן בר מינן העונש שלו היה חמור מאוד, וככה הוא מספר למשה פיינשטיין, לא יאומן כי יסופר. אז לכן כשלומדים את הפרשיות, כל הפרשיות שלומדים בתורה, צריך לדעת שאנחנו קטנים. מלהבין דברים שהם נשגבים בינתנו, לומדים את זה, המוסר השכל צריך ללמוד מכל פרשה ופרשה, כי ודאי לא ייתכן שהתורה כתבה את זה סתם כך, אלא ודאי בכל פרשה ופרשה יש מוסר השכל. כל פרט ופרט נכתב לדורי דורות שאנחנו נלמד מזה מוסר השכל. אני רוצה להתמקד על, פרשה, על נקודה מסוימת באמצע הפרשה, תמיד מתרכזים בהם, בהתחלה, אני מתמתקד עכשיו על העניין של ההתחלה של הפרשה. בהתחלה של בא, באמצע של הפרשה. כאשר הקדוש ברוך הוא אה, אומר ללוט, תפנה את הכל להם, מהר ימלט שמה, כי לא אוכל לעשות דבר עד בואכה שמה, כן קרה שמאיר צוער. כן, מה, מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, איפה אתה רוצה ללכת? הוא אומר לו, אני לא יכול. הננה מצא עבדך חן בעיניך ותגדל חסדך, לא אוכל להימלא את הערה. פן תתבקני הערה הזאת ועמדתי. מציע לוט ואומר, הננה העיר הזאת קרובה לנוס שמה והיא מצער. המלאתה נא שמה, הלא מצער היא ותחי נפשי. הרי סדום ועמורה, הכל נחרב, כל סדום ועמורה היו היו, היו ארבע עיירות, אדמה וצבוהים, סדום ועמורה, אדמה וצבוהים, כתוב פרשת ניצבים. כמעשה סדום ועמורה, אדמה וצבוהים, אלה היו עיירות, השם מרחם. כולם יודעים מה סדום רעים וחטאים להשם מאוד, כידוע כל פעם שכתוב מאוד, זה פירושו, שזה המקסימום של המקסימום. וככה כתוב בתחילת הפרשה, שהאנשים האלה היו אנשים רעים מאוד, ככה לשון של הפסוק, רעים מאוד. פירוש הדבר, שהמצב שם היה חמור מאוד ולא נותר אלא לעשות לסדום סדום ועמורה, הפיכת סדום ועמורה. ויאמר השם זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדם מאוד, כך כתוב בפסוק, בפסוק כ', בפרק י"ח פסוק כ', אין ברירה אלא להפוך את סדום ועמורה, אבל לוט יש לו את הזכות להינצל. אומר לוט למלאכים, אומר להם, הנה העיר הזאת קרובה, לנו שם הצוהר, צוהר הזאת היא מצער וטחי נפשי. מה זה הכוונה? מה זה, מה זה העיר הזאת קרובה? אומר רש"י, קרובה ישיבתה, נתיישבה מקרוב, היא לא ותיקה כל כך בעבירות, היא יותר צעירה מאשר סדום ולכן היא ניצלה. אומר רש"י, לפיכך לא נתמלאה סעתה עדיין. ורש"י עושה את החשבון מדור הפלגה עד פלג, 52 שנה, חשבון מורכב. אומר רש"י בסוף דבריו, וצוהר איחרה ישיבתה אחרי ישיבת סדום וחברותיה שנה אחת. סדום ועמורה אדמה וצבועים, אלה העיירות המושחתות ביותר שהשחיתו דרכם בר מינה מה שהם עשו. אבל זאת מצער, הצוהר הזאת, עיר צוהר, היא איחרה ישיבתה בכמה שנה אחת. זאת אומרת, צוהר לא היו צדיקים, היו רשעים בדיוק כמו סדום ועמורה עד מהו אותו רמה של רשעות. אבל סך הכל שנה אחת, אומר רש"י, היא מלאתה נא. נא, גימטריה 51, אז היא צעירה. היא חמישים ואחת שנה, אבל סדום ועמורה עד מה הוא צורים חמישים ושתיים. היא מלאתה נא, צוהר עדיין לא נתמלאה סעתם. ציבור יקר וקדוש, בואו נבין מה קורה פה. מה זה, אני רוצה להסביר מה זה דרגה של חטא, מה ההבדל בין חמישים ושתיים שנה של רשע ופשע ושחיתות וצרות עין ומעשה סדום ולא מכניסים צדקה וכולי, משהו נורא ואיום, מה שסדום היו, נורא ואיום. וצוהר, בדיוק כמותם, רק מה? צוהר היא שנה יותר מאוחר, חמישים ואחת שנה. השנה הזאת, כמה כבר היא משנה? בין 51 שנה של רשע ופשע לבין 52 שנה של רשע ופשע. אין הבדל, אין הבדל. לא, יש הבדל. עדיין לא נתמלאה סעתם. אומרים רבותינו, מביאים את זה בעלי המוסר, בפרט על, ראש הש... על ימי, על שיחות על ראש השנה ויום כיפור, לדעת מה זה עניין של חטא, מה זה העניין של חיסכון בחטא. זאת אומרת, שנה שלמה... סך הכל של פחות רשע, אבל 51 שנה של רשע זה לא דבר פשוט, אבל עדיין לא נתמלאה סעתם. אני רוצה לדבר על עניין של עבירות על תוכנית חיסכון, פירוש הדבר. <laughs> היום יש תוכנית חיסכון בבנק, כן? בוא תחסוך כסף לחתונה של הילדים וכולי, כל מיני, מפתים את האנשים, תפקידו כסף בבנק, תעשו תוכניות חיסכון. אני מדבר עכשיו תוכנית חיסכון בפן השלילי, תוכנית חיסכון מעוורת. אדם צריך לדעת שכל חטא, הוא, המשקל שלו הוא משקל כבד, כי כבדו חטאי מנשוא, שאנחנו קראנו סך הכל לפני חודש וכמה ימים ביום כיפור, אז הגודל של החטאים, אפילו חטא קל מכביד על כנפי השכינה. פירוש הדבר, אדם לפעמים חושב, טוב, פחות עבירה, יותר עבירה, מה, מה זה כבר משנה? רואים בפרשה שלנו שזה משנה מאוד. יש הבדל גדול בין 51 שנה של, ש... של רשע של צוהר, לבין 52 שנה של סדום ועמורה עד מהו צבועים. מה כל ההבדל? ההבדל הוא שהם עשו יותר עבירות. נבין מזה כמה, כמה כל חטא שאדם מונע מלעשות אותו, כמה הרווח הוא גדול. בן אדם אומר, טוב, עשיתי, לא עשיתי, מה זה משנה ככה, לא ככה, מה כבר עשיתי, זה דרבנן, זה כולה, זה לא נורא, זה לא במתכוון, זה אנוס, זה שוגג. אלה סיבות להצדיק את עצמו. יש בגמרא, עם רבי עקיבא, ידוע המעשה, במסכת עירובין, רבי עקיבא, נתפס, אשריך שנתפסת על דברי תורה, שמו אותו בבית כלא. ידוע, שמה שמרה מספרת, היה בת תלמידו, רבי יהושע הגרסי, מביא לו קאט של מים כל יום, שחצי היה שותה, קצת שיחיה את נפשו, וחצי היה לנטילת ידיים, על אה, נטילת ידיים, ליטול ידיים. יום אחד החליפו שמה איזה שומר, לא יודע מה, בא רבי יהושע הגרסי להיכנס לרבו, לרבי עקיבא, להביא לו את המים. אומר לו, רגע, מה זה? כל כך הרבה מים? בטח אתה רוצה שם לחפור איזה חפירה ולברוח? שפך לו חצי. וואי, מה הוא יעשה? אין, לא מכניסים לכלא, רק חצי. מה פתאום קנקן שלם? שפך חצי. בא לרבי עקיבא, נכנס אליו, אומר לו, רבנו, מה יהיה עכשיו? אמר לו, כלשון הגמרא ככה, אמר לו, ורבי עקיבא אמר אני נוטל ידיים, מה יהיה עם השתייה? לא יודע מה יהיה עם השתייה, אבל אמר רבי עקיבא משפט פלא, מוטב שאמות מתת עצמי ולא אעבור על דברי חבריי שאמרו שכל מי שלא נוטל ידיים עובר על דברי חכמים חייב מיתה. אומר רבי עקיבא עדיף לי למות מתת עצמי ולא אעבור על דברי חבריי ראיתי פירוש נפלא מאוד של בעל החלקת יואב. חלקת יואב הם מגאוני אשכנע לפני 200 שנה, אולי פחות, לא יודע בדיוק. יש ספר חלקת יואב, ספר ידוע. בסוף הביאו ממנו פירושים מאוד יפים. הוא שואל שאלה, מה זה מוטב אמות מיטת עצמי? מה זה מיטת עצמי? מוטב שאמות, ולא אעבור על דברי חבריי שאמרו שאסור לאכול בלא נטילת ידיים. די רבנן. שלמה המלך תיקן נטילת ידיים, אבל... כן, לא, לא מדאורייתא, מה זה מיתת עצמי? מה הכוונה מוטב שאמות מיתת עצמי? פירוש נפלא מאוד, הוא אומר הרב. אומר, הרי ידוע שרבי עקיבא כל ימיו היה אומר, כל ימיי הייתי מצטער, מתי יגיע המקרא הזה לידי ולא אקיימנו? כאשר סרקו את בשרו במסריקות של ברזל. ורבי עקיבא נתנשא בייסורים גדולים, אמרו לו רבנו, תלמידיו אמרו לו, עד כאן, זאת תורה וזאת סחרה. אמר להם כל ימי הייתי מצטער, מתי יגיע מקרא זה לידי ורק אמנו? שהוא היה אומר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כל פעם בקריאת שמע, בוקר, צהרה, ערב, כן? אומר קריאת שמע, מוסר, היה מתפלל שהוא יזכה למסור נפשו על קידוש השם. אז עכשיו שהגיע לידי הוא אומר, בשעה שבאמת מסרו, הרגו אותו השם מרחם, זה היה ערב יום כיפור או יום כיפור, זה כמה דעות. אבל בכל אופן, רבי עקיבא, שמסר נפשו על קדושת השם, אז אמר, מה אתם מצטערים, אני כל ימי הכנתי את עצמי. כל יום שאדם קורא קריאת שמע, מוסר נפשו על קדושת השם, ואז הוא אומר, אני כל ימי חיכיתי לדבר הזה. כל ימי הייתי מצטער מתי יגיע המקרא הזה לידי ולא אקיימנו, ועכשיו שבא לידי לא אקיימנו. אומר רבי עקיבא, מוטב אמות מתת עצמי, זאת אומרת, לא אכפת לי עכשיו שהוא כביכול ימות כאחד האדם. אם לא יהיה לו מים לשתות, אז הוא ימות בצמא. הוא לא ימות בגלל שהרגו אותו, סרקו בשרון מסרקות של ברזל. לא יהיה לו מים לשתות. אומר רבי עקיבא, מוטב אמות מתת עצמי. זאת אומרת, המיטה שלי, שאני תמיד תכננתי למות על קידוש השם, מוטב שזה לא יהיה. על פי שאני כל ימיי הייתי מוסר נפשי על הדבר. ולא אעבור על דברי חבריי שאמרו שאסור לאכול בלא נטילת ידיים והעובר על דברי חכמים חייב מיתה. זה הכוונה, מותר למות מיתת עצמי. זאת אומרת, מה שיש לי את הדבר העצמי, שאני כל הזמן מחכה לו, למות על קדושת השם, מותר שזה יתבטל ואני לא אעבור על דברי חבריי. מוריי ורבותיי, מה פירוש? בסך הכל, כביכול, על נטילת ידיים, נטילת ידיים לאוכל. דרבנן, שלמה, המלך תיקן, דרבנן, דברי קבלה, איך שתרצה, אבל זה לא דאורייתא. מה, מה אומר רבי עקיבא? אני לא יעבור על דבר קל, אפילו עבירה כזו קלה, אני לא יעבור. אם נתבונן אנחנו על ידיים, איך אנחנו נוטלים ידיים לפעמים? <laughs> אז לא שמים לב, איך משה בן איש חי כותב, אדם לפעמים נוטל את הידיים שלו, בפרט עכשיו שמתחיל החורף, הידיים קצת יבשות. והוא נוטל, המים לא מגיעים לכל היד, חצי היד נטולה, חצי יד לא נטולה. אומר רבי נשחי, האדם מברך על נטילת ידיים ברכה לבטלה, כי הוא לא נטל כראוי, חצי מהיד לא נטולה בכלל, והוא לא שם לב, יש פה כמה זוויות ופינות שבכלל לא נטלו את הידיים. גם ברך ברכה לבטלה נטילת ידיים, וגם אכל בלא נטילת ידיים, כי הוא חושב שהוא נטל, באמת הוא לא נטל, אז בסיכומו של דבר הוא אוכל בלא נטילת ידיים. וגם בירך ברכה לבטלה, וגם בר מינן, אמרו רבותינו, על נטילת ידיים ראשי תיבות עני. מי שלא זהיר בנטילת ידיים, בר מינן זה עניות. מה זה, דה רבנן, מצווה קלה. בואו נראה כמה אנחנו מדקדקים בה. אדם הולך, הולך לאיזה אולם, או איזה לא יודע מה, יש כלי לנטילת ידיים. אתה תסתכל לפני כן על הכלי. האם הוא כשר לנטילה, לא כשר לנטילה, קונס משקה, מוציא משקה, שבור, בפרט הכלי הנטילה, הנטלות האלה שהם מפלסטיק. כמה פעמים אני ראיתי, פסול למהדרין, שבור שם, אה, חור יש בו, של ציבור. איך נוטלים? הספר צריך להיות יבש, היד שלו לא תהיה, לא ייגע לא היד היבשה ביד הרטובה. כמה הלכות יש בשולחן ערוך הלכות נטילת ידיים. וזה רק דרבנן. אז זה רק דרבנן, מה אתה אומר? זה נוטל, איך שבא בא נוטל. לכן מה אנחנו רואים מפה? רואים אפילו עבירה קלה. אומר רבי עקיבא, אני מוכן להקריב את כל מה שאני עשיתי בחיים שלי, התפללתי כל החיים שלי, אבל אני לא אעבור על דברי חבריי. לעבור על דרבנן, רבנן, אנשים, זה דה רבנן, זה ספק ספקה, זה בדיעבד, זה ככה, זה ככה. או, יכול באמת למצוא לו אלף היתרים. אבל זה לא פשוט, דה רבנן, כותב שערי תשובה, כי טובים דודיך מיין, חמורים דברי תורה יותר מיינה של תורה, כי כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, שעבר על דאורייתא, לא כל דבר הוא חייב מיתה, לא כל דבר, אבל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, נתינת ידיים, יקרא מגילה, לא יודע, כל מה שרבנן, מוקצה, לא יודע, הרבה דברים, כי דרבנן, נראה לנו שזה קל, כמה צריך להיזהר במצוות הללו שיש לנו? לא נגיד זה דרבנן, זה כולה, זה אפשר להקל, זה ככה. למה? מה ההסבר? אז הסבירו המפרשים משל למה הדבר דומה. אם יש מלך, המלך יושב בארמון שלו, סגור עם מצלמות, זקיפים, שוטרים וכולי. יש חומה ראשונה, מאבטחים, ועוד חומה, ועוד, ועוד מסגרת, ועוד... מי שראה פעם, בארמונות הזה, יש זקיפים, עומדים שומרים עם נשק שלוף, כן? גדרות תאי וכולי, מי שרק מתקרב, יורים בו, מתקרב, לא שומע על האזהרה, יורים בו, בלי לשאול שאלות. לו יצויר, אומרים בעלי המוסר, שאחד הצליח לחדור ולהתקרב אל המלך, וכי ראינו שהמלך מוציא נשק והורג? לא ראינו. לא ראינו שהמלך מוציא נשק והורג, אבל הזקיפים, אלה השומרים, משמרת למשמרתי ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי, חכמי ישראל גידרו את התורה, שמרו על התורה, שחס ושלום לא יהיה לא פרץ ולא צבחה ברחובותינו, מי, מי שעובר על דבריהם חייב מיתה, זה כמו אותו הזקיף שהוא יורה, הוא יורה, הוא חייב לשמור על המלך, כל מה שרבנן עשו זה לשמור על התורה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה שואלת אמרה היכן ציוונו? מי לא תסור, לא תסור מכל הדבר שיגידו לכם ימין ושמאל. אז זה עשה משמרת למשמרתי, צריך לשמור על התורה הקדושה. זה לכם מי שעובר על דברי חכמים חייב מיתה. יותר חמור מהתורה, יותר חמור. נתאר לעצמנו בלי חכמי ישראל, בלי המשמרת שהתורה שחכמי ישראל שמרו לנו. כמה אפשר להיכשל? כמה? אני ראיתי פעם רעיון, ממש רעיון מצווה לפרסם אותו. לצערי הרב אני אומר, הרבה אנשים רואים אותם, אפילו אנשים אתה רואה אותם, מתפללים, בית הכנסת, שחרית, מנחה ערבית, כל הראש שלהם מגולח, הפאות שלהם מגולחות, לא אומר לך תגדל פאות כמו איזה שני בוקסות, לא, הפאות המינימליות, הם מהווים כזה, לא יודע, תספורת כזאת, כל הראש קרחת. מוריי ורבותיי, זה איסור דאורייתא. להקיף את הראש. יש לנו בתורה לא תקיפו פאת ראשכם ולא תשחית את פאת זקניך. מה קורה? האנשים מתבלבלים עם האיסור של השחתת זקן לבין הקפת הראש. אז אני אסביר את זה על רגל אחד ונבין מה חמור הדבר, אנשים לא שמים לב. כשאנחנו מדברים על השחתת הזקן, חמישה לוין יש בהשחתת זקן, מי שבא מן הנושא בתער, המכונה שלו בר מינן מסכין שהיא חדה ומשחיתה את העור, את הסערה מהשורש, עובר חמישה ייסורים. אז, אבל אם הוא עושה נגיד בלא השחתה, דוגמה, יש מכונה נגיד שהיא קשרה, לא יודע, אני לא בקיא במכונות, אבל אומרים שיש מכונות עם הכשר, או שהוא עושה במשעי, במשחה, אין בזה בעיה. אפילו שהוא מעביר את המכונה, המכונה היא לא מגיעה לבשר, בדקו את זה, אינני יודע, סכינים לא סכינים, הסכין לא נוגע בבשר. הבן אדם חושב שגם בראש אפשר לעשות את זה. בראש אסור לגזות את השערות עד הסוף, חייב להשאיר מילימטר, מילימטר וחצי, לא אומר שתגדל פאות קילומטר, לא תעשה איזה שתי בוקסות, אבל אסור להוריד את הפאות של הראש עד הסוף. אסור, אנשים מתבלבלים בין הראש לזקן, בזקן אפשר, כי בזקן התורה אמרה לא תשחית את פאת זקניך. התורה הקפידה על השחטה, אבל בהקפת הראש התורה אמרה לא תקיפו פאת ראשכם, אם אתה מגלח את זה ואתה אתה מקיף את הראש עושה הקפה כמו חוקות הגויים עובר עליו דאורייתא, ואתה רואה אנשים לא יודע למה הרבנים לא מדברים על זה, כדאי לפרסם את הדבר, צריך להיזהר מהקפת הראש מה שבזקן מותר לעשות במכונה וזה כאילו עד הסוף, עד הסוף, זה רק בזקן מותר, בראש אסור לעשות, בפאות הראש עד הסוף, זה איסור דאורייתא, אנשים לא שמים לב, מתבלבלים בין הקפת הראש לבין השחטת הזקן, ואז אומרים איסורי דאורייתא, הוא מתפלל, אתה רואה, אני רואה אנשים לפעמים כבר, אני לא יודע להעיר להם, לא להעיר להם, זה בעיה, אתה רואה אותם מתפללים וזה. והוא מגלח את הפירות שלו עד הסוף, עובר על הקפת הראש, כמה צריך להיזהר בזה. אז ראיתי פעם רעיון מאוד נפלא, שאלו פעם את אחד מחכמי ישראל, איך זה יכול להיות שלא עשו חכמי ישראל גדר למצוות הזקן? הרי, מחילה, הרי מי שמשחית זקנו עובר חמישה לוין, איך חכמי ישראל... לא עשו לזה איזה גדר. חז"ל אמרו, למש... התורה אמרה, לא, לא תבשל גדי בחלבים. מהתורה אסור לבשל בשר בחלב, אסור לאכול בשר בחלב. באו חכמי ישראל ואמרו, אנחנו מוסיפים לא רק בשר בחלב, אלא גם עוף בחלב. וכמה חומרות, ושיהיה כיור לבד, ויהיה כיורים לבד, מאכנים של בשר, כלים של בשר לבד, כלים של חלב לבד. תראו, אפילו אנשים הכי רחוקים, הכי חילוניים, הם מקפידים על בשר וחלב. ודאי שלא יאכלו בשר בחלב. בבית שלהם גם כן, הם שומרים בשר חלבי, הכל נפרד. אפילו שהוא אולי לא שומר, אני יודע מה, שבת. יש הרבה כאלה, בשר בחלב מקפידים. שש שעות, אם הוא אכל בשר, לא ישתה אחריו חלב שש שעות. הרי כל זה עניין של דה רבנם, מותר הרי, הרי לאכול בשר ואחריו חלב מדאורייתא. חכמים אמרו, לא, תחכה שש שעות. חכמים עשו סייגים, אל תאכל בשר ואחרי זה חלב, תמתין שש שעות, אל תבשל בבשר כלי ואחריו תבשל באותו הכלי, תעשה כלים נפרדים. עשו גדרות, ברגע שעשו גדרות ועשו מחסומים, נשמר הדין של התורה של בשר בחלב. אז שאלו את אותו הגדול, נדמה לי זה היה חתם סופר, אני לא זוכר, שאלו אותו איך יכול להיות שחכמי ישראל לא נתנו דעתם על העניין הזה של השחתת הזקן. אנשים בר מינן יכולים להיכשל ולעבור חמישה לוין בפאות הזקן, יש חמישה, חמישה, חמישה לוין, כמו חמש פעמים חזיר. אז למה למשל, לא אמרו חכמי ישראל, אנחנו גוזרים, אסור לגלח את הזקן עד הסוף, חייבים להשאיר מילימטר. אם היה, היה גזירה כזאת, ודאי וודאי, רוב ככל... עם ישראל היו מחמירים בזה, מה זה מה, היו חייבים להחמיר, כמו שהוא מחמיר בבשר בחלב, כמו שהוא לא יטלטל מוקצה ביום שבת, מוקצה זה גם, גם דה רבנן, אנשים תראה נזהרים במוקצה, לא כסף, לא משהו אחר, לא, לא כלים, לא זה נזהרים, תארו לכם איך היה נראה השבת בלי שהיה איסור מוקצה, היה הכל כמו יום רגיל, באו חכמי ישראל עשו משמרת, שמרו, אמרו איסור מוקצה, איך יכול להיות שחכמי ישראל לא דאגו לכך שיהיה תקנה על השחטת הזקן, שמה זה חמש שלבים. אמר להם אותו גדול, אתם באמת צודקים. אני לא יודע אם זה היה כמו מליצה או כמו סתם תחייה בעלמא, אבל הוא אמר להם דבר כזה. אמר להם, באמת חכמי ישראל רצו גם לעשות תקנה וגזרה ואיסור דה רבנן גם על השחטת הזקן. לא יודע מה, לא יודע, שלא ייגרו סמוך לבשר, ישירו מילימטר, לא יודע מה, איזה תקנה. אבל תמיד באו הצדוקים האלה, והקראים, וכל אלה, אמרו, כל דבר אתם אוסרים עלינו, אוסרים עלינו, כל דבר אתם מחמירים, כל דבר מחמירים, כל דבר מחמירים. תנו לנו איזה משהו אחד בלי שתחמירו עלינו. ואמרו חכמים, אתם יודעים מה? את, ה את הזקן אנחנו לא ניגע, נשאיר ככה, כמו דאורייתא. נשאיר ככה. אומר אותו הגדול, החתם סופר נדמה לי, בואו ראה מה יצא מזה. מה יצא מזה שהרבה נכשלים בדבר. הרבה נכשלים, לא שמים לב, לא שמים לב, מכונות, לך תדע עם מכונות כשרות, לא כשרות, הכשר, לא הכשר. כל פעם יש דברים חדשים בעולם, יש מכונות מאוד משוכללות, ממש משחיתות את הבשר עד, עד, עד השורש. השם מרחב, ומזה מגיעים גם להקפת הראש, מקיפים את הראש, לא שמים לב, אתה רואה אנשים מתפללים, כן, מתפלל, הכל, שומר תורה ומצוות, שומר מסורת, כיפה על הראש, אבל עובר איסור דאורייתא, הקפת הראש, מגלח את הכל הכל, לא משאיר כלום. אסור לעשות את זה. אז מה אתה רואה? שחכמי ישראל עשו משמרת למשמרתי. יש רמב"ן על התורה בפרשת יתרו, אומר הרמב"ן, מתאר בתיאור יפה מאוד, בלשון מליצית, הוא מתאר שם איך הייתה נראית השבת לולא שחכמי ישראל גזרו על, על, על דברים מסוימים ביום השבת. היה מותר לקנות. הרי לקנות ולמכור בשבת זה איסור דה רבנן, היה מותר לסר במכונית על ידי גוי, כי על ידי גוי אני לא מחלל את השבת, היה מותר לתת מוקצה, היה מותר ככה. מקח וממקה, הייתה השבת נראית כמו חול, ברוך חכמי ישראל אמרו לא, אסור אמירה לגוי שבות, אסור מוקצה, אסור זה, אומר הרמב"ן, לפי דעתו עיקרו של הדברים האלה זה דאורייתא. אומר הרמב"ן, כל עיקר מוקצה, כל עיקר איסורי דה רבנן, זה... עיקרו זה איסור דאורייתא, כך כותב הרמב"ן, כאילו לא איך הייתה נראית השבת? זאת אומרת שחכמי ישראל עשו לנו תקנות, האם באים אנשים ואומרים, לא, זה דה רבנן, זה כולה, זה זה? לא. אפילו עבירה שהיא קטנה, מדה רבנן, חומרה, אפילו מנהג ישראל, אדם שעובר על מנהג שנהגו ישראל, כמה החמירו בספרים? שאדם צריך לשמור על מנהגים, צריך לשמור על הלכות, צריך לשמור על הכל. לא יגיד מה בכך, הלכה זה דרבנן, זה סך הכל דעבד, זה ככה. זה מה שלומדים מהפרשה שלנו. של, של צוהר הזאת, כמה שהיא הייתה מלשעת, אבל היא סך הכל 51 שנה, היא מלאתה נא. ואילו סדום ועמורה עד מהו צבועים, הם יותר ותיקים. 52 שנה. כולל שנה. הרי צוהר לא היו צדיקים, גם רשעים כמותם, עושים את כל העבירות כמו בדיוק סדובה מועד מהו צבועים, אבל צוהר הייתה רק 51 שנה. מזה נלמד כמה, כמה חמורה גודל של עבירה. השורש כתוב בגמרא במסכת סוכה. לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא בא ושוחט את היצר הרע. הגיע זמנו לגמור, גמר תפקיד, לקפל ציוד וגמרנו, עשית את תפקידך לצערנו, עשית את התפקיד שלך יותר מדי טוב, כן? וכתוב, לעתיד לבוא, יגדל מספד התדרימון בין תברימון, בסוף מסכת סוכה נדמה לי דף נ"ב בפרק האחרון אומרת שם הגמרא, לעתיד לבוא בא הקדוש ברוך הוא ושוחט היצר הרע, התבטל הרע מהעולם הללו בוכים והללו בוכים רשעים בוכים וצדיקים בוכים. למה לרשעים נדמה יצר הרע כחוט השערה? מה זה? איך לא צלחנו, איך לא הצלחנו להתגבר על חוט השערה הזאת? אוכלים את הלב שלהם. כי יצר הרע נראה להם כחוט השערה. איך, איך לא ביטלנו אותו, איך לא יכלנו עליו? ולצדיקים היצע הרה נראה כמו הר גדול, והם בוכים, למה אתם בוכים? וואו, איך הצלחנו לכבוש את ההר הגדול הזה, איך? שואלים המפרשים, אז תכל'ס, מהו יצר הרה? כחוט השערה או שכמו הר גדול? למה לאלה כחוט השערה, למה לאלה כהר גדול? הפירוש הוא פשוט, פירוש נפלא מאוד, פירוש אמיתי, שכל המפרשים אומרים. הרשעים, כל חייהם, שהיו חיים, זה מה זה חוט השערה, מה אני כבר עושה? כל עבירה, הוא הסתכל עליה כחוט השערה, זה עזוב, זה, זה, זה דרבנן, זה לא נורא, נזרק כל ככה, נזרק כל ככה, כחוט השערה, מה זה, זה לא עבירה? מילא אם אני שודד בנק, אתה יכול לקרוא לזה שזה עבירה. מאה אלף דולר, משהו זה רציני. אם אני לוקח שקל ממישהו, זה בעיה? עזוב, זה, לא, זה לא גזר, פעם הבאה... כן? אז הוא כל דבר הוא עושה אותו כחוט השערה. נדמה לו, כל <עוד החיים <עוד שלו, נדמה לו כחוט השערה. אבל הצדיקים אמרו, לא, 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 כל דבר קטן זה כהר גדול. אפילו יצר, אל תעשה איתו עסקים. משהו קטן, תדע לך, זה כמו הר גדול. ככה מצליחים להתגבר על היצר. אבל כל מי שחושב שיצר הוא כחוט השערה, כעבותות העגלה חטא. איך נהיה עבותות העגלה? מה זה עבותות העגלה חטא? אומר הנביא, כעבותות העגלה חטא. أو, חטא אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. <אז> מה זה כעבותות העגלה חטא? מי שראה חבל שסוחבים עגלות, שמרימים מסעות, חבל רציני, יכול להרים כמה טונות. ממה עשוי החבל הזה? מי שיתבונן מה יראה? יראה סיבים של חוט ועוד חוט ועוד שערה ועוד שערה ועוד שערה, עד שנהיה חבל כזה עב כרס. החבל הזה אתה יכול להרים בו כמה מאות של טון של קילו איך יכול להיות מה, מחוטים? <laughs> זה לא חוט זה חוט ועוד חוט שערה ועוד שערה נהיה אבותות העגלה נהיה כמו אבותות שסוחבים ששוח... בזה עגלות של כמה טונות ממה זה יצא? עוד שערה ועוד שערה עוד חוט ועוד חוט נהיה בסוף חבל רציני שאדם עושה עבירה אפילו קלה <cinkle> נראה לו, מה עשיתי? מה, מה עשית? לא עשית? נהיה לך עוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט. הנשמה נחשכת. אז נראה לה כבר שתגיע לדברים גדולים, אתה גם תעשה אותם קטנים. כל החילול שבת, כל עבירה, זהו, זה דרבנן. תדבר באמצע התפילה? לא נורא, כן? זה לא נורא, נצחק קולות. חזרת השץ? לא נורא, זה לא נורא. הכל לא נורא, לא נורא, לא נורא. גם העבירות הכי גדולות נהיים לנו נורא. אבל הצדיקים, נדמה עליהם כהר גדול. כל דבר קטן, לא, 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 חביב, אני עם יצרה לא עושה עסקים. אם הוא אומר לי שמותר, אני אעשה בתר יפחה, זיל בתר יפחה. אם הוא אומר שזה מותר, אני אגיד שזה אסור. אז, אז לכן ככה הצליחו, זה ההסתכלות, זה העבודת השם צריכה להיות. כל חטא וחטא לדעת שזה כמו הר גדול. ולכן האדם בזה, הוא נמנע מחטאים. אבל אם הוא אומר את זה, רואים פה בפרשה שלנו, מה גודלו של חטא, מה גודלו של חטא אפילו קטן, כי אם נבוא ביחס, ביחס. 52 שנה ל-51 שנה, עבירות נוראיות, יום ולילה. יהיה הבדל בין ה-51 ל-52, בשכל שלנו היינו, מה ההבדל? מה ההבדל בין אדמה וצבועים וסדום ועמורה לצוהר? רשעים ורשעים, כולה שנה אחת. זה ההסתכלות שלנו, האמת היא לא ככה. יש הבדל. נתמלאה סעטן, כמו שרש"י אומר, ואלה לא נתמלאה סעטן. זה גודל של חטא. לכן, כשאנחנו באים... לקבל על עצמו, אסור לנו לשכוח שסך הכל לפני חודש וכמה ימים היה יום כיפור וברוך השם התחפרו לנו חטאותינו והקדוש ברוך הוא ריחם עלינו וכיפר על כל העוונות אז, אז אנחנו יחסית עדיין קרובים ליום כיפור ולכן כמה שנשמור תוכנית, זה מה שאמרתי בתחילת השיעור תוכנית חיסכון, מה שהאדם יכול לחסוך בעבירה הוא סך הכל גורם לכמה וכמה דברים טובים בנפשו. ראשית כל הנשמה היא לא נחשכת, כי אם אנחנו לא שמים לב, כל חטא קטן מכביד ועושה חושך, מחשיך, מחשיך, אפילו עבירה קטנה, בסוף נהיה חושך, נהיה מסך. אבל אם אדם נזהר מדברים קטנים, והיה עקב תשמעון מהמצוות שאדם דש בעקביו, ידע לו שכל חטא שהוא חוסך, דה רבנן, משהו שספק דה רבנן וכולי וכולי. ספקות, הוא מחמיר. אם הוא יכול להחמיר, הוא לא חייב להחמיר, אבל אם יכול להחמיר תבוא עליו ברכה? הנה היינו בהלכה כמה וכמה פעמים, לא יודע מה שהוא איסור, מה שיש בו מחלוקת שאולי זה זה, המחמיר תבוא עליו ברכה, ההלכה מותר, המחמיר תבוא עליו ברכה. מה זה הדבר הזה? הדבר הזה פשוט שהאדם הוא יותר עובד את השם יתברך, ויותר בעיון, יותר באכפתיות, לא עושה את המעשים שלו ככה, נשלף לו מה... מה זה... מהידיים. נשלף לו. לא, כל עבירה ועבירה, כל מה שבא לידו, מתבונן בו היטב היטב, האם הדבר הזה הוא נכון או לא נכון לעשותו. אז זה חיים אחרים לגמרי, מאשר כל דבר, יאללה. אם אין מי שמתיר, אני מתיר. על מה יסמוך? יסמוך על, על הכיסא. <laughs> יסמוך על הכיסא. יש לו... אז לכן, צריך לדעת שהדברים האלה הם לא פשוטים. בגמרא <סצ> שמה, שמבואה מסכת סוכה, שאמרנו, לעתיד לבוא. בא כזה כתוב שם ששוחטים את היצר הרע וספדו שם בית, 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 בית ישראל לבד, והנשים לבד, גברים לבד, נשים לבד, לא, יהיו, לא יהיה ערבוביה. שמעתי פעם שרבי, שהבעל האור יהל מגדולי גדולי המוסר, המשגיח של ישיבת חברון, רבי בלייב חסמן, הוא שאל שאלה, אם שוחטים את היצר הרע, כך כתוב שם לעתיד לבוא, יגדל המספד, הללו בוכים והללו בוכים, והיו בית, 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 בית ישראל לבד, נשים לבד. הוא אומר, למה צריך נשים לבד, גברים לבד? אם אתה שוחט את היצר הרע, כל בעיה, נשים, גברים, יצר הרע של עריות, של פריצות, זה יצר הרע. אבל אם אתה שוחט אותו, למה צריך שיהיה נשים לבד, גברים לבד? למה? הפסוק שם זה כל זה פסוקים, בנביא. והיו אלה לבד ואלה לבד. גם בבשור מסכת סוכה. למה? אם שוחטים את היצר הרע, אין יצר הרע, אז, אז מה הבעיה? מה הבעיה נשים גברים? הוא אומר, דבר רעיון פלא, בזה נבין מה זה עבירה. הוא אומר משל למה הדבר דומה למכונה, מי שראה פעם מכונה תעשייתית, משהו, מכונה ענקית, בעבר, באורך כל הרחוב הזה, או, או למשל ראה קטר, קטר של רכבת. כשהקטר רוצה לעצור, הוא חייב לעצור ולכבות את המנועים, לא יודע כמה, אולי קילומטר לפני כן, כי הכוח ההנאה, כוח ההנאה, אפילו אחרי שתכבה את המכונה הענקית הזאת, המכונה הענקית ממשיכה לעבוד. אפילו שחיבאת כבר את המנקח, סגרת את כל הכפתורים, עדיין המכונה עובדת. מי המכונות הגדולות של התעשייתיות, הגדולות הענקיות, אפילו שאתה חיבאת את הכפתור הראשי, עדיין הגלגלים עובדים. הקטר, אפילו שחיבה את הרכבת, עדיין הגלגלים נוסעים. לכן הוא חייב, כדי לעצור, במקום מסוים הוא צריך כבר כמה זמן לפני כן לכבוד את ה... אומר יצר הרע, עבד פה חמשת אלפים שנה, יותר כבר. עובד ועובד, המכונה עובדת. גם אם שוחטים את היצר הרע, מרוב שאנחנו היינו שקורים בעבירות של תאווה, של ניאוף, של מינן פריצות, של זה, אפילו שוחטים את היצר הרע, עדיין יש את ההשפעה שלו על האנשים, לכן צריך נשים לבד, גברים לבד. רעיון עצום מאוד. זאת אומרת, העבירות כל כך מכבידות, שאפילו שכבר יצר הרע עושים לו השכבה. וכשחטו אותו, עם כל זה, נשים לבד, גברים לבד. ככה הגמרא אומרת שם במסכת סוכה. כי עדיין היצר עובד, זה העניין של החטאים. לכן כשאנחנו באים, עדיין אנחנו בשלבים של אה, סוף שנה, תחילת שנה, מצד אחד נגמרה השנה, היינו ביום כיפור, מצד שני תחילת השנה. אדם שרוצה בעזרת השם יתברך, לפי מה שאני נראה לי, כן, מה אני שיאמר, אבל ככה נראה לי. תוכנית חיסכון, חוסך לעצמו עבירות. מה הפשט? לא שהוא לא שם עבירות בקופת חיסכון, הפוך. חוסך מלשון שלא עושה. תוכנית חיסכון, לחסוך בעבירות. כל עבירה הכי קטנה, אם אדם לא עשה אותה, הרי הוא חסך לעצמו הרבה הרבה הרבה. גם באור נשמתו, גם בכל עבודת השם שלו. עבירה דה רבנן, עבירה של איזה משהו. עבירה שיש לו אולי על מי לסמוך, אבל אומר לא, אני לא רוצה, אני יכול ואין לי בעיה לה, לה, להחמיר בזה, זה לא כל כך... כל הדברים האלה הם דברים שעוזרים לאדם להתקדש, להיטהל, לא להיות מרובע, זה אפשר להקל, זה אפשר להקל, איך אמרו בעלי המוסר, וכל העם רואים את הקולות, אל תקרא קולות אלא קולות, מה שלהקל, יאללה מקל, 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 אין לי בעיה שתקל. ויש חלק, אבל שחס ושלום בעבירות, שאדם ייזהר אפילו מכל דבר שהוא, ובזכות זה נזכה שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לשנה טובה ומבורכת, ייבטל מעלינו את כל גזירות קשות ורעות, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.